אולי תהיתם מה הופך את עץ החיים למקום מיוחד כל כך. וואו. כפי שאתם רואים, עץ החיים הוא בית עבור חיות מכל המינים והסוגים. זהו עץ החיים, מקום קסום ומופלא. כולם חיים כאן בשלום, באושר ושמחה. ומי שזקוק למחסה מפני טורפים, הוא יתקבל כאן אלינו, כאן בעץ החיים. יש שלגים מדבריות, גשמים ונהרות, ואין כאן שום סיבה לחשוש. חיים שלווים בלי דאגות, ומי שזקוק למחסה מפני טורפים, הוא יקבל כאן אלינו, כאן בעץ החיים. עם רגישות וגם כבוד אפשר להישאר, כולם זאת מבינים שכאן